Ladies and gentlemen, מה קורה? כאן גל, והיום אני הולך להעתיק מהפקסושים. סתם, זה בלתי אפשרי להעתיק מהם, הם מעתיקים מאחרים. אז אני כבר אומר, לא הייתי באתר הזה לפני כן, אני רק עכשיו נכנסתי אליו, ובואו נתחיל, אני אקריא לכם מה כתוב כאן. נראה לי זה הולך להיות לי קל מדי, כי אני אלוף בנושא הזה של הדגלים, המדינות, הגיאוגרפיה. אלוף, אוקיי. בואו נראה אתכם. מבחן דגלים הקשה בעולם. לטייל בעולם זה דבר שבהחלט גורם לך להכיר ארצות, אבל האם אתם מכירים גם מדינות שלא הייתם בהן? קחו לכם כמה דקות ונסו לזהות האם אתם מכירים את דגלי המדינות שפחות מוכרות על מפת העולם. תשאירו את האטלס בצד, כן? לא צריך. מה זה יעזור לי אטלס? כי מילא אין שם דגלים. אוקיי. בואו נראה, יש כאן את הציר הזה, אני לא יודע איך להגדיר אותו. יש כאן 16 דגלים, ואני צריך לדעת מה הם. אוקיי, זה מלזיה, אני אלוף בזה. בואו אני אלמד אתכם משהו. הדגל של אירלנד, מימין אמור להיות הכתום, ומשמאל אמור להיות הירוק. וואו! אבל זה חוף השנהב, הדגל הזה, כי זה הפוך. והודו, בנוגע להודו, הודו זה בכלל אופקי. כלומר שזה, אתם יודעים מה זה. אם למדים אתכם חשבון, כן? אז זה אופקי, בהודו. ויש באמצע איזה משהו כחול כזה, אני לא יודע איך להגדיר אותו. אז זה חוף השנהב, שתדעו. מי יודע, אולי אתם תלמדו מזה משהו. זה הרבה יותר קשה, לא נכון. וזה אקוודור. בואו אני אלמד אתכם עוד משהו. ההבדל בין צ'אד לרומניה. אוקיי. הדגל של צ'אד, הכחול שבדגל צ'אד יותר כהה מהכחול שבדגל רומניה. והצהוב בדגל צ'אד נראה קצת יותר רחב מהצהוב בדגל רומניה, אז כבר אפשר להסיק מזה, זה צ'אד וזה רומניה. וואו! אדום לבן מוכר, וואי זה קשה. פולין, בואו אני אגיד לכם, הדגל של פולין הוא גם אדום לבן, אבל למעלה אמור להיות הלבן ולמטה האדום, אז זה לא פולין. אינדונזיה, וואי. מונקו ואינדונזיה נראים אותו דבר, אבל אם אמרו לי שזה דגלים שאני לא אמור להכיר, אז מונקו פחות מוכרת. וצדקתי. וואו! זה די קל, זה לוקסמבורג. לאחרים לא נראה לי זה יהיה קל, אף אחד לא שומע מהמדינה הזאת, זו המדינה אחת הקטנות בעולם. הנה האנונימוס ככה בצד. אוקיי, 9. זה הונדורס. זה מאלי. תימן. מה זה? סרביה, אני יודע איך היא נראית, אבל זה לא סרביה, בטוח. סלובקיה או סלובניה, וואי, אני חייב לבחור משהו. יאללה, אני הולך, בואו נראה אם אני אטעה או שאני אענה נכון. יש? את זה אנחנו מזהים, כן, זה הונגריה. זה בחריין. קטר ובחריין נראים קצת אותו דבר. יש את הקוצים האלה, רק שבקטר זה יותר סגול, וזה יותר, הדגל, מה אני אגיד לכם, יותר רחב כזה, יותר ארוך לצד. אוקיי, מבלבל משהו? לא. קובה זה, איך אני אגדיר לכם את זה? הפוך מזה. הפסים האדומים אמורים להיות כחולים, והחץ הכחול הזה אמור להיות אדום אם זה קובה. אז זה פורטו ריקו. והמשוכה האחרונה. תאילנד, אני אגיד לכם מה זה תאילנד. תאילנד, באמצע אמור להיות הכחול, ולמעלה ולמטה אמור להיות האדום. זה הפוך ממה שזה, כמו בקובה ובפורטו ריקו.
אז זה קוסטה ריקה, פפואה ניו גיני החדשה, פפואה גיני החדשה, לא נראה לי זאתי, אוקיי, מעולה, אם לא רימית עליך לעבוד בכתיבת אטלסים, 16/16, אני אלוף. וואו. אוקיי, זה נראה לי היה קצר מדי, בואו נלך למבחן אחר. אוקיי, חזרתי, זה גם בוואלה תיירות, ובואו נקרא, זה על הרי בירה. אוקיי, טובים בגיאוגרפיה, קבלו את מבחן בירות העולם הקשה בעולם. זה הזמן לגייס את כל הזיכרונות משיעורי גיאוגרפיה, ואת הידע ממשחקי ארץ עיר, ולהביא את כל מה שיש לכם למבחן הרי הבירה הקשה יותר שיש. מרקו פולו מתבונן עליכם מלמעלה. אוקיי. ודוז היא בירתה של איזה מדינה? וואי, את זה אין לי מושג. לא חשבתי שזה יהיה כל כך קשה, אני טוב בהרי בירה, אבל באמת כזה קשה. לחיים ועל מוות? וואי, צדקתי. וואו. מולדובה, אין לי מושג, זה והראשון מדינות קטנות לגמרי. אולי מולדובה הכי קטנה בעולם נראה לי. אז לא נראה לי אפשר לגלות. יאללה, אני אבחר משהו. וטעיתי. חשבתי על קישינב. למה מחשבות? למה? פריטאון היא בירתה היא, ככה הם כותבים היא, בי. אוקיי. אני אבחר משהו. וואי, צדקתי. וואו. לוסקה היא בירתה של איזה מדינה? וואי. זמביה לא נראה לי, חשבתי על זמביה. אני יודע שזה גם זמביה, כי בזמביה נוהגים בצד ההפוך של הכביש. מהי בירת אריתריאה? למה לא בדקתי את גוגל מפות? למה? צדקתי. וואו. גוסיגלפה, בירתה של איזה מדינה? צדקתי, אני לא מאמין. באיזה מדינה משמשת העיר פנפוטי כבירה? טובה אפילו קוק. איי קוק, באמת. טובלו. בירת סורינם. מה זה? מביאים לי מדינות שלא ידעתי. טוב, ידעתי שהן קיימות, אבל באמת. מה זה? סורינם סיטי אין מצב. ציון גם אין מצב, זה ישראלי. נלך על זה. ולא צדקתי, כמה כיף. נוקלופה, כך קוראים לה נוקואלופה, לא משנה. היא עיר הבירה של איזה מדינה? המדינה הזאת, לא ידעתי שהיא קיימת, וגם המדינה הזאת. מה זה? סתם ממציאים לשמות. נלך על ג'יבוטי. טונגה? באמת? באיזה מדינה משמשת העיר וינדאוק כבירה? סנט וינסנט והגרנדים, צ'אד, סנט קיטס ונביס, נמיביה. טוב, אני לא אלך על נמיביה ולא על צ'אד, נשמע יותר כאלה, של הראשון והשלישי. באמת? מה מביאים לי למען השם? מנילה זה בירת הפיליפינים. הפעם לא עבדתם עליי. או שכן. מורני היא עיר הבירה של איזה מדינה? אומן אין מצב. זו מדינה ערבית. כמו מקדוניה. פפואה ניו גיני החדשה. נראה לי קומורו. צדקתי. וואו. טשקנט היא בירת
מביאים לי את כל הסטנים, זה הולך להיות קשה. צדקתי, זה אוזבקיסטן. מהי בירת קוסובו? איך אני אמור לדעת את זה? חשבתי אני יודע את כל אירופה, מה זה? בישקק היא בירתה של איזה מדינה? אוקיי. נראה לי יש להם עיניים מלוכסנות, זה אמור להיות בטוח מדינה במזרח. קירגיסטן, נראה לי זה קירגיסטן. כן. 7 תשובות נכונות. ידע מרשים, אפילו מרקו פולו היה גאה בך. וואו. אוי, יופי. 7 תשובות נכונות, חשבתי הוא כבר יהרוג אותי או משהו. בוא נראה. יש שם את הציר הזה? לא ראיתי. לא היה שם. אז אם נהניתם מהסרטון, תעשו לייק, תעשו סאבסקרייב אם אתם רוצים עוד כאלה. ונתראה בסרטון הבא, ויאללה ביי. וואו.